מתחילים בחורף קר, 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 קר. מרק. מרק. אבל עם משהו ממולה? זה סיר ממולה ומלא ירקות. איך אני? ממולאים זה ים של אהבה. היא ממולה באורז ומלא מלא פירות יבשים. אישועים פלסטינאים, ארטישוק ממולי בשר. אני מת מרעב כבר, אבל. אל תעצמנו טיפו. עובית ממולד בבשר. עוף שלם, מרוקן לחלוטין מעצמות. ממזרח או ממערב, גדול או קטן, כשבתוכו בשר, אורז, דגים או בורגול. אבז מאושן וננה, מבושל ביין אדום וברוטב שהסלק מפשיר. כל אחד והסיפור המיוחד שלו. פלפלים של פדרון, פלפלים ספרדיים, מתקתקים, פרחי זוקיני ממולאים במוצרלה ואנשובי, כרוב ממולא בלחי עגל. כשבחוץ קריר וסגרירי, נדמה שאפשר לדחוס כמות כמעט אינסופית שלהם, איכשהו, בלי באמת להגיע לבטן מלאה. בבית מסנג'רים אותך? תכין לי, תעשה לי... מהמחתר של המשפחה בבית. אומייגאד. לימור, 10 בבוקר זה שעה לגיטימית לאכול את כל הממולאים האלה כאן? זה אותה שעה לאכול ממולאים. ברמת השרון, לימור ועודד משכללים כבר שנים את המלאכה המורכבת, לעתים הסיזיפית, של מילוי כל מה שרק אפשר להעלות על הדעת. אנחנו נמצאים במקום של אוכל אנשים אהבה. אבל בואי, זה וואחד כאב ראש כאילו, אני רק מסתכל על זה, אני חושב על כמות העבודה שהשקעת פה, ממלאים את זה ביד. הכל ממלאים ביד. מה זה הגדולים האלה שם באמצע? זאת כרובית ממולאת בבשר, שבשביל למלא אותה בבשר, אנחנו בעצם צריכים לקחת מספר פרחים, להוציא אותם החוצה, ובמקומם לשים את הבשר ואז לעטוף את זה. בשבילם להצליח להכין מאות כאלה כל שבוע, בעבודת יד, שלכל אחד מהם עדיין טעם של בית, מדובר בסיפוק האולטימטיבי. כמה מתומחר כל אחד? אנחנו... לעומת כמה זמן השקעה? ההשקעה היא עצומה. אני חושבת אבל ש... אבל זה מיומנות גם? זה גם מיומנות. הדור שלך, חצי מהדור שלי, כבר פחות משקיע בממולאים. וואו. זה הכיף הכי גדול, לשמוע את המילה טעים. וואו, את המילה וואו. יש כאן את המובנים מעליהם, דוגמת הפלפל והקישו, אבל גם כאלה שספק אם בכלל הייתם חושבים למלא. הסלק הוא עם מה? הסלק הוא עם דוחן, אבז מאושן וננה, מבושל ביין אדום וברוטב שהסלק מפשיר, הרוטב האדום שהסלק מפשיר. טוב, בוא נדבר על זה שאני אוכל אבז בממולה ב-10 בבוקר. אבל זה... אמא לבאבא לחברים, וואו וואו וואו, אנחנו ברגע חתיכת. העוף הממולה, אני כבר כל הבוקר מסתקרן לראות מה יש בפנים. אני מזכירה לך שהוא בושל 3 שעות במים, ורק אחר כך הוא נכנס לתנור. תיאבון. חורף חם, נעים וממולה. זה באריזה ככה? ביי חברים. כמעט לכל אחת ואחד מאיתנו יש את הממולה שמזכיר את הבישולים של אמא, אבא או סבתא. יש מי שלקחו את הזיכרונות הטעימים האלה והסבו אותם למנת שף מוקפד. יש לנו פלפלים של פדרון, פלפלים ספרדיים מתקתקים קצת, במילוי של קבב לוקוס, הכי פשוט שיש טיפה טיפה מלח פלפל. פה יש לנו פרחי זוקיני ממולאים במוצרלה ואנשובי, קצת עגבניות מיובשות, כרוב ממולא בלחי עגל. יושב על קרם ושיסואז, שזה קרם תפוח אדמה, שומר, קרישה ובצל לבן. מה הסיפור שכאן מאחורי כל אחת משלוש המנות? באמת שהכרוב המבושל זה באמת טייק של אימא שלי, לקחת את זה ולעשות את זה טיפה יותר מסעדתי, הייתי אומר. בילדות של כפיר ינין, השף של מסעדת אמש, זה לגמרי היו הפלפל והכרוב הממולאים של אימא. עכשיו זה כבר הפך לכרוב ממולא בלחי עגל ולפלפל פדרון ממולא בקבב לוקוס, המטרה לספק את הכיף המנחם הזה לסועדים, בלי להתפשר לא על המורכבות ולא על המיוחדות. זה הביט שלך. זה הביט. אני רוצה עם הכל, ככה כן, ברות, שיהיה לי טוב. וואו. יש לנו את זה? אפילו מדהים. לחיי חורף חם והרבה ממולאים. אמן, יאללה לחיים. לילי בן שלום, לילי הגרוזינית, אם תקראו לה כמו שהיא רוצה, היא פלפלית ומלאה בהומור וחריפות גם מחוץ למטבח. ומה זה ממולא? זה שועית ממולאת בגלעין של השועית. טוב,
חוויית הסופרה, הישיבה הגרוזינית המסורתית השמחה שהיא מצליחה להעביר למבקרים בלילה שלה שליד שוק הכרמל, מקבלת עכשיו תפנית נוספת מלאה בכל טוב. כל דבר שאתה ממלא אותו, זה ים בעבודה. עוד מעט אני אראה לך עלי מנגול ממולאים בדגים וזה, אז לך תחלו את העלי מנגול, לך תעשה את הדגים. אז זה מראה שהשקעת? זה לא העיקר להגיש, זה אומר שאתה משקיע, זה אומר שאתה שם משהו, אתה ממלא, ממלא. אתה לוקח גבינה ככה עסיסית, ככה כזה. איזה גבינה זה? זה סולוגון. אתה עושה לו ככה, אתה כן? על האצבע, אבל מוציא את האצבע בתופס, וככה עוד פעם, כמו צמא. בעזרת השם שיהיו לך בנות, אתה תדע לקלוע עצמות יותר בקלות. וואי וואי. הבנת? אמא שלי מחכה. אמא שלך מחכה, גם אני. בין שזה עלי מנגולד ממולאים בדג לברק, ובין שחינקלי, הכיסונים הגיאורגיים המפורסמים, שהפעם נזרקו לתוך מרק עגבניות עשיר, הכל כאן נעשה בהרבה מחשבה והרבה אהבה. זה הממולאים הכי מהירים שראיתם בחיים, עם צימוקים מוזבקים, שמה מזוקקת. פה יש לנו, תראה. לברק, בס, מלא ירוקים, שום, מה שאתה רק רוצה. לברק ובס. נכון, לברק ובס. וכמובן שהגרוזינים לא יודעים לעשות קטן קטן, אז אצלנו זה יהיה גדול גדול. ובעדינות, בעדינות, בעדינות, מגלגלים אותו. החורף הישראלי הקצר לא משאיר לכאורה יותר מדי זמן להנות מהמתמים האלה. לילי, נסענו את הממולאים במרכז השולחן לא סתם, יש להם מקום של כבוד. גם המטבח הגיאורגי? לא, אני מבקשת. ממולאים א', ממולאים ב', הכל ממולאים, גם הבצקים שלי ממולאים. בסדר, גם אני ממולאת, הכל ממולא, עזוב אותך. דווקא נראה שיורדת במילוי. חתיכה, הלכתי לאכול כושר. כבר אז גילינו לך משהו בביס, אבל תגיד מה אתה אומר על הביס. זה הכיף של השוק, שאתה מרגיש הכל טרי. אבל גם אם כשהגיעו האביב והקיץ, עדיין תמצאו את עצמכם מתמלאים בממולאים, זה לגמרי לגמרי מובן. אם כבר מדובר על ממולאים, אז אמן ונתמלא בהמון עושר. חצי הכוס המלאה, מילאת לנו פה, מנסה לשקר אותנו. בהמון אלכוהול, שלא נרגיש חטאים על זה שאנחנו אוכלים ושותים. יאללה. ונתמלא בהם תמיד, תמיד, תמיד. מה שווים החיים אם לא זה לחיים?